מעכשיו גם בנייד. ניצן חנוכי הגדול מקבל את הכבוד שמגיע לו עם יורשלי, אחת האגדות של המועדון הזה של מכבי ראשון לציון בשנים האחרונות, כמובן אותה עונת אליפות ב-15-16, אבל שבע עונות סך הכל במכבי ראשון לציון, משחקים גדולים, שחקן ההגנה של העונה במדעי מכבי ראשון לציון. ארז, יש לו לא מעט מניות בעלייה של המועדון הזה בעשור הקודם. כן, מקסם את היכולות שלו למקסימום, דרך עבודה שחורה, דרך חוכמה, דרך צניעות, דרך רצון להתקדם. הייתה תקופה שבקבוצות שהוא היה ראשון, אלעד, זה פיינל פור בטוח, פה זה גם נגמר באליפות, הגיע לנבחרת, היה לי גם את העונג לאמן אותו. האמת, חבל שפרש. אני אומר לך עוד פעם, אני חושב שהוא כן יכל להמשיך לשחק, אנחנו רואים בספרד שחקנים בגילו משחקים, אבל בואו נקשיב לטקס. שבע עונות בפתון שלנו, שבע עונות עם שיא אחד יחיד ומיוחד, אבל עם עוד ים של רגעים קטנים וגדולים שעברנו יחד. שבע עונות שבהן בכל שנייה על הפרקט הוכחת שמה שחשוב באמת זה לא גודל מספר בתור הנקודות, אלא הגודל של הלב. אם יש שחקן אחד בעולם או באולם הזה שמגיע לו שהגופייה שלו תמיד תמיד תסתכל עלינו מלמעלה, זה אתה ניצן. עברו פה אלפי שחקנים ישראלים וזרים, גבוהים ונמוכים, שחקני בית ושחקני NBA, וניצן חנוכי יחיד ומיוחד. לא היה ראוי ממך להניף את צלחת האליפות, לא היה ראוי ממך להיות הקפטן והסמל שלנו. זו התודה הקטנה מאיתנו. תודה על כל ניצחון, על כל שלשה, על כל חטיפה, ועל אפילו על כל החטאה או עיבוד. תודה על כל טיפת זהה, על כל זינוק על הפקט, ועל כל רגע שלבשת את הגופייה הכתומה. נמצאים איתנו היום שלושה אלופים בדימוס, שותפים לעונה ההיסטורית. יש שם איזה לחלוחית והיא מוצדקת. גם הקהל שמאוד אוהב את ניצן חנוכי מביע לו את האהבה בפעם האחרונה. בינתיים לך תדע באיזה עוד קונסטלציה ניצן חנוכי יחזור לך. טוני ינגר, אבי בן שימול, מרק ליונס, חבריו לקבוצה לשעבר של חנוכי, מעניקים לו את הגופייה מספר 6. אבי, טוני ומרקו מעניקים את הגופייה ואת המגן הזכוכית כבור לניצן חנוכי. תודה רבה לכם אלופים. אני מזמין את נציגי גוש דלת, תומר ואבי, האוהדים מביאים את הערכה שלהם לניצן חנוכי. כשאנחנו מסתכלים על הסגל הישראלי של ראשון ועל החוסרים של המחויבות והגרעין הישראלי, אז ברור ששחקן כמו ניצן חנוכי חסר. זה לא שהוא לא היה במאבקי תחתית, זה לא שבהרצליה בשנה שעברה, שזו גם איזה אגודת בית שלו, כי הוא גדל רעננה, הרצליה, היא לא נקלעה למאבקי תחתית, אבל תמיד חסרה הדמות הזאת בחדר הלבשה. ניצן, המיקרופון שלך, אוהדי חולון. בוא נשמע את האיש. בבקשה כמה דקות של שקט, תודה. ערב טוב לכולם. קודם כל רציתי להגיד תודה רבה להנהלת הקבוצה, לטקס המרגש והמחווה היוצאת הדופן. זה לא מובן מאליו בשבילי. הייתם לי בית חם כל השנים, ומבחינתי אנחנו נשארים משפחה לכל החיים. שיחקתי כאן שבע שנים שהיו מהיפות בקריירה שלי, בהן צברתי המון חוויות ורגעים שלא אשכח בחיים, כולל אליפות היסטורית. אוהדים יקרים, לכם הגיעה תודה ענקית. בלי קהל אין שום משמעות למשחק. תודה שהייתם שם בכל רגע, על האהבה שלכם ללא תנאי, ועל זה שדחפתם אותי לקצה גבול היכולת בכל דקה שהייתי על הפרקט. המשפט האחרון לכל הילדים באולם שחולמים להיות שחקנים מקצועניים, תעבדו קשה, אני בטוח שזה ישתלם לכם. תודה רבה. טוב, ניצן, ככה, אנחנו מתרגשים וגאים להודיע. קהל, שימו לב, שימו לב. אנו מתרגשים וגאים להודיע כי המספר 6 פורש יחד איתך, ומהיום והלאה לא יהיה אף שחקן נוסף במועדון שישחק עם הספרה מספר 6. תמיד תהיה חלק מהמשפחה הכתומה, גם אם אתה מגיע כיריב, בלב שלנו היית ונשארת תמיד. ועכשיו גם על התקרה, מספר 6, לב כתום,
ניצן חנוכי. אז תודה רבה לך קפטן, היה לנו לעונג, בקווים, בקווים שדכנו עוד יצטלבו שוב בעתיד, ושנהנית מאיתנו כמו שאנחנו נהנים ממך. זוהי הגופייה מספר 6 על גג האולם של בית מכבי, לעולם לא תלבש על ידי שחקן אחר, כאות הערכה לניצן חנוכי ולתרומה שלו למועדון הזה. כן ירבו תקסים כאלה בכדורסל הישראלי, כן ירבה כבוד כזה לשחקנים שבונים את הענף, חלק מתרבות ספורט שאנחנו רוצים. בדיוק, שתי המילים, תרבות ספורט. הייתה חסרה לך טקסיות אולי ארז, גיא גודס, שומעים קצת שרקות בוז, אם אוזניי אינן מטעות אותי, אבל גיא גודס עשה כאן דברים יפים מאוד במכבי ראשון לציון, פעמיים הגיע לגמר הפלייאוף, גמר גביע. הסתיימה בצורה קצת עגומה הקדנציה של גודס כאן, אבל זה לא מוחק כלל את מה שהוא עשה עבור מכבי ראשון לציון. אוטוטו, גם כדורסל ישוחק כאן, כבר יוצאים לדרך. אולסטאר 2022, חגיגה של כדורסל והופעות. כרטיסים באתר לאן.